חדשות ספורט יום שני 6 במרץ, היום ינהל מחזור 25 ליגת העל. ביתר ירושלים תשחק מול מכבי חיפה, 9 בערב שידור ספורט 5. בסיבוב הקודם ניצחה ביתר ירושלים 2-0 בסמי עופר בחיפה בליגה. במשחקים שהיו אתמול במחזור ה-25 בליגת העל, הפסידה הפועל אשקלון 1-2 למכבי תל אביב. כמו כן הפסידה הפועל כפר סבא 1-3 למכבי פתח תקווה, וזאת צמרת טבלת ליגת העל. במקום הראשון הפועל באר שבע 56 נקודות, שנייה מכבי תל אביב 53 נקודות. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה מכבי ראשון לציון למכבי חיפה 79-83. כמו כן הפסידה אתמול מכבי קריית גת בביתה לעירוני נהריה 90-98. היום בליגה הישראלית בכדורסל ישחקו הפועל תל אביב מול מכבי אשדוד. אני חוזר, היום בליגה הישראלית בכדורסל ישחקו הפועל תל אביב מול מכבי אשדוד בליגה הישראלית בכדורסל. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.